אין לכם סמכות, אין לכם סמכות! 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 חשוב לזכור את הדבר! שכל המאורים בפני חברים, אנחנו פה בבית המשפט העליון. ידעו איתו, ישראל היא משכן של אור, היא משכן של אור. עוד כמה זמן ייפתח פה הדיון על חוק יסוד הלאום, אנחנו פה במיצג מחאה, רפובליקת הבננות של בג"ץ. אם היא לא תהיה יהודית, היא לא תהיה דמוקרטית, הבאנו לפה בננות. ולכן שופטי בג"ץ עושים את המדינה היום בקיום דיון על חוק יסוד, דבר שאין להם סמכות. הם הופכים את ישראל לרפובליקת בננות, הם הופכים את ישראל למשטר שבו רשות על נאורה בעיני עצמה קובעת במקום העם. זה מעשה אנטי דמוקרטי מיסודו, זה מעשה אנטי ציוני מיסודו, כי הוא נוגד את החזון הציוני של מדינה דמוקרטית לתפארת בציון. הדבר הזה הוא לא הגיוני, ואנחנו על זה אנחנו מוחים היום, ואנחנו לא ניתן לדבר הזה לקרות. תורידו את הידיים מחוק הלאום! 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 חברים, מי שיצטרף אלינו עכשיו, אנחנו פה במיצג מחאה מול בית המשפט העליון. מול בית המשפט העליון באנו לפה להראות להם שזה רפובליקת הבננות של בג"ץ. מי ששואל למה הבננות, אז בדיוק בשביל זה. בית המשפט העליון לקח על עצמו סמכויות שאין לו לבטל חוקי יסוד. היה, תמתח את השלט. הנה מוטי קידר, דוקטור קידר, אנחנו פה בלייב, ואם תרצו, רגע, מתי אני מצלם את המיקרופון? כן, רק תחזקו אותי בקהילה. רוצה לדבר, לא? כן, כן. הנה דוקטור קידר, למה היה... כן, מפריע. אז אנחנו פה בבית המשפט העליון, כי יש פה היום גניבה של הדמוקרטיה על ידי שופטי בג"ץ, וגם דוקטור מרדכי קידר הגיע לפה, אנחנו נשמע אותו ואת ה... למה הוא הגיע לפה? למה חשוב כל כך להגיע לפה ביום הזה, בשעה הזאת לבית המשפט העליון? כן, דוקטור קידר, בוקר טוב דבר ראשון. מה שקורה פה במדינה הזאת זה אנחנו הולכים בדיוק על הדרך שהלכה עליה מדינת לבנון. מדינת לבנון נוסדה בשנות ה-30, התחילה דרכה בשנות ה-30 במנדט הצרפתי כדי להיות מדינה של הנוצרים שלא רצו לחיות תחת שלטון המוסלמים, בעיקר לאחר טבח הארמנים שהיה במלחמת העולם הראשונה. הם למדו את הלקח. ויחד עם הצרפתים אמורים היום להקים מדינה עבור הנוצרים בלבנון שתגן עליהם. לאורך הזמן, בגלל כל מיני החלטות מוזרות של כל מיני גופים בלבנון, לבנון חדלה להיות מדינה עבור הנוצרים, והיום הנוצרים שם בורחים, מכיוון שהמדינה הפכה להיות למדינה שיעית תחת שלטון חיזבאללה. ומי שמבין את ההתפתחות שקרתה בלבנון, רואה שמה שקורה בארץ זה בדיוק אותו דבר. כאשר בית משפט נאור בעיני עצמו, מחליט שהמדינה לא ראויה להיות מדינת העם היהודי, בכך שהוא בכלל מעז לדון בחוק או חוק יסוד שקובע שמדינת ישראל היא מדינת העם היהודי, ובעצם בית המשפט העליון דוחף את ישראל אל אותו מסלול בדיוק שמדינת לבנון חדלה להיות מדינה עבור העם הנוצרי שם, והפכה את לבנון למדינת חיזבאללה. אנחנו הולכים לוותר על המדינה היהודית בדיוק באותה הדרך,
בגלל בית הדין הגבוה לצדק, כאילו צדק. איזה צדק? מה צדק יש פה? לקחת את המדינה היחידה שיש לעם היהודי ולמסור אותה לידי כל מי שלא רוצה שתהיה פה מדינה יהודית, וזה בעצם מה שקורה כאן. ואם אנחנו לא נתפכח, אנחנו כמדינת ישראל היהודית, אם אנחנו לא נתפכח, אז גורלנו זהה לחלוטין לגורלה של מדינת לבנון. לדעתי גם במגזר הערבי, אלה שלכאורה נציגיו נמצאים פה כדי לתבוע, יש הרבה מאוד שמבינים שהמדינה הזאת היא דמוקרטית רק מכיוון שמדינה יהודית, בייחוד כשהוא מסתכל מסביב ורואה את מה שקורה בעולם הערבי. היום הרוב הדומם של המגזר הערבי בישראל רוצה לחיות במדינה של הגמוניה יהודית דמוקרטית כפי שהיא עד היום, ולא מדינה שהיא כל, מדינת כל, איננו יודע מי, כיוון שבגץ כבר החליט כבר מזמן שהמדינה הזאת גם שייכת למסתננים. המדינה הזאת שייכת לכל, אפילו לאלה שחוששים ללכת לאפריקה בגלל מילת נשים. המציאו את ההמצאה הזאת בשביל להשאיר פה פולשים לא חוקיים למדינה הזאת. ולכן מערכת המשפט יש לה אג'נדה משלה, אג'נדה אנטי-ציונית, אנטי-יהודית, אנטי-ישראלית, והיא מנסה באמצעות דיון על חוק הלאום להביא אותנו למצבה של לבנון. עם ישראל, העם היהודי, וגם המיעוטים שנמצאים פה ומבינים לעומק את המהות הדמוקרטית של המדינה היהודית, חייב להתעורר ולומר לבגץ, חבר'ה, רדו מהעניין הזה. זה לא עניין שלכם, לא אתם יסדתם את המדינה, לא אתם הקמתם אותה, ולא אתם תקבעו מי ואיך, או איך המדינה הזאת תתנהל, ועבור מי היא תהיה. בינתיים גדולים מכם, חשובים מכם, חכמים מכם, הקימו את המדינה הזאת, דם נשפח פה, דם יהודי, בשביל לשמור עליה, להקים אותה ולהפעיל אותה כמדינה עבור העם היהודי, ולא אתם תהיו אלו שתחליטו ברוב חוכמתכם שהמדינה הזאת לא יכולה להיות מדינת העם היהודי, או בכלל תדונו בשאלה הזאת. מי אתם? מי שמכם? בשם איזה חוק? איזה מוסר? איזה רעיונות? מה בכלל, מי בכלל נתן לכם את הרעיון ההזוי הזה לחשוב שאתם נמצאים מעל הכנסת, מעל העם היהודי ומעל רצונו לאורך הדורות, לחזור לציון, להקים פה את הבית הלאומי שלו, להקים פה את המדינה היהודית שלו, לחזור לעצמאותו? מה? כל זה לא מעניין אתכם? כל זה לא עניינכם? הרי מי נותן לכם את הכוח לשבת פה בירושלים, בירת העם היהודי, כפי שמופיע בחוק חוק הלאום? אז אתם יושבים פה בירושלים ומחליטים או דנים בשאלה האם ראוי שיהיה כתוב בחוק היסוד שירושלים היא בירת העם היהודי? איזה דבר הזוי זה? מי שמכם? מי נתן לכם את הרשות? זה בכלל לא עניין משפטי, זה עניין לאומי. מי בכלל נתן לכם את הרעיון הזוי הזה שאתם בכלל יכולים לדון בדבר הענק הזה, הגדול מכם פי אלף, גדול מהמידות שלכם? מי אתם? מה אתם? ולכן הגיע הזמן שעם ישראל יקום בהמוניו ויאמר לבית המשפט העליון, חבר'ה, עברתם את הגבול בזמן, עוד מאז המהפכה שהוביל אהרון ברק. הפרופסור, חבר'ה, אני יודע בדיוק מה זה פרופסורים, אני משם. ולכן, חבר'ה, תרגיעו, תרדו מהעניין הזה, תשאירו את זה לעם, למוסדות הנבחרים שלו, כנסת ובאמצעותה הממשלה, הם אלו שמנהלים את המדינה הזאת ולא אתם. ותהיו בריאים. תודה רבה רבה, דוקטור מרדכי קידר. אז אנחנו חוזרים ואומרים, אנחנו כאן בבוקר הדיון על חוק יסוד הלאום, וכמו שבמהלך השבוע האחרון חזרנו ואמרנו כמה שהדיון הזה הוא ללא סמכות, כמה שהדיון הזה מדובר על ההפיכה החוקתית השנייה של בגץ, אם ב-95 הם לקחו על עצמם לפסול חוקים רגילים, אז היום הם בעצם כבר אומרים, אנחנו לא רק פוסלים חוקים על בסיס חוק יסוד, על בסיס חוקי יסוד, אלא אנחנו פוסלים גם את חוקי היסוד עצמם. יש פה מיצג מחאה
שבעצם אומר שזה רפובליקת הבננות של בג"ץ. יכולים לראות את חמישה משופטי בית המשפט העליון לבושים כמו מועצת החוקה האיראנית, כן, שומרי החוקה, המוסדות העליונים באיראן, כי הם מחליטים על הכל כמו דיקטטורה. ואנחנו באנו לפה כי חשוב לנו הבוקר הזה להעביר מסר שאנחנו לא ניתן לזה לעבור בשקט, כמו שב-1995 אהרון ברק העביר את המהפכה החוקתית, או ההפיכה החוקתית ליתר דיוק הראשונה, שבה הוא לקח את הסמכות לבטל חוקים של הכנסת, שזה התרחש כמה ימים לאחר רצח רבין, זכרונו לברכה, שכל המוקד התקשורתי והשיח הציבורי של העם היה כמובן במקום אחר. אז אנחנו פה, בואו נראה, בואו נגדיל את השיתופים חברים, מאוד חשוב, אנחנו עומדים על 300, בואו נעלה ל-400 שיתופים, שכל אחד ישתף, תכתבו, שיתפתי, בואו נגיע לעוד שיתופים, צריכים שאנשים יבינו שיש פה מחאה, שבאנו לפה היום, אנחנו כמו ששמעתם קודם את מרדכי קדר, אנחנו נשמיע לכם עוד קולות מעניינים בהמשך, יום מאוד חשוב להגיע לפה למחאה הזאת. אנחנו פה, עוד פעם, כל השבוע האחרון יכלתם לראות את הפעילות שלנו בנושא, פעילות חשובה, כי אמרנו שלא יכול להיות שיעבור חוק הדיון על חוק יסוד הלאום ללא תגובה, שכל השיח התקשורתי והציבורי מרוכז בקורונה, מרוכז בנושא הכלכלה, כמובן באתגרים הפוליטיים. אז יופי, כל הכבוד עידית ששיתף, כל הכבוד ריקי, תודה רבה ריקי, תודה רבה עידית, קדימה, להמשיך לשתף, בוא נגיע ל-400 צופים, תודה רבה לכל מי שככה מברך אותנו, תמשיכו לשתף, תודה רונית, תודה, תודה על התמיכה שלכם. אנחנו, מי שלא ראה, אתמול פרסמנו סקר שאומר שרק 6% מהעם יש להם אמון מלא בשופטי בית המשפט העליון, 6% בלבד. תודה רבה איילת, תודה רבה אביבה, לשתף, לשתף, קדימה, בואו נגיע ל-400 צופים. יופי, יופי, תודה רינת, כל הכבוד, כל הכבוד איתן, איזה יופי אתם שותפים, תודה אילן, תודה רבה, תודה רונה, יופי, תודה לכולם שמשתפים, אנחנו נגיע לכמה שיותר אנשים כדי להגיד להם שלבגץ אין סמכות, זה מה שאתם צריכים להבין, שאתם מדברים עם החברים שלכם בשבתות, בארוחות ערב, תגידו להם לא הגיוני שבגץ דאגן בחוק יסוד, אין לו סמכות, זה לא חוקי, זה לא חוקי, חברים, זאת המילת המפתח, שאחרי זה באים ואומרים על הכנסת שעושה דברים ללא סמכות, לא, לא, לבגץ אין סמכות, אין חוק שאומר לו שהוא יכול לדון בחוקים, ובטח שבטח ולא בחוק יסוד. כלומר, מה שהם עושים היום זה לא חוקי. מה שבגץ עושה היום זה עבירה על החוק, זה לא חוקי. חשוב להזכיר את זה, עצם הדיון על חוקים רגילים הוא גם לא חוקי וללא סמכות, והיום הם הלכו שלב קדימה והם דנים בחוק היסוד. עוד פעם, מי שרוצה להבין טיפה את המהלך הזה, תודה ולרי על השיתוף, תמשיכו לשתף, אנחנו מתקרבים ל-400 צופים, ומי שרוצה רגע להבין את המהלך הזה, בעצם כלומר בגץ לאורך שנות ה-80, ההפיכה החוקתית שלו, המשפטית, התחיל לגדיל את זכות העמידה, כלומר כל אחד יכול לעתור לבגץ, הגדיל את מבחן השפיטות, כלומר הכל שפיט. כן, דבר. כלומר הכל שפיט, בסדר, אנחנו מדברים שהגדיל את זכות העמידה, כל אחד יכול לעתור לבגץ, הכל שפיט, כלומר כל נושא שבעולם בית המשפט יכול לדון בו, לא רק סוגיות משפטיות, בית המשפט יכול פתאום לדון גם בדברים פוליטיים, כן, הכל שפיט, זכות עמידה ומבחן הסבירות, בסדר? סביר, הם יחליטו אם זה סביר, כן, עכשיו באסר ונתן הוראה, אם זה סביר או לא סביר, על מי? מי מחליט? שופט בית המשפט העליון, כן, ראינו את זה בהריסות בתי מחבלים, רוצים להרוס בית של מחבל, מני מזוז, בכל הדיונים שהוא השתתף, כן, 10 משפטים, כל הממר, אין סמכות, זה לא סביר בעיניי להרוס בית מחבל, והסייסיים, כן, אמרנו זכות עמידה, הכל שפיט, סבירות, ביטול חוקים. ביטול חוקים נעשה ב-95, שבג"ץ בעצם אמר, יש חוקי יסוד עכשיו, אז על בסיס חוקי היסוד שהכנסת העבירה, אנחנו מחליטים שאנחנו יכולים לבטל את החוקים. כלומר, גם אהרון ברק הדגיש את זה, גם שהוא גנב את הזכות הזאת, מי שבסוף מחוקק את חוקי היסוד זה הכנסת, כן? הכנסת מחוקק את חוקי יסוד, אבל אנחנו בג"ץ יכולים לבטל חוקים על בסיס חוקי היסוד. ומה קורה עכשיו? בג"ץ פתאום אומר לפעם ראשונה, אפילו אהרון ברק לא אמר את זה, לכן זה המהפכה החוקתית השנייה, אנחנו השופטים, נחליט מהם חוקי היסוד. כן? חוק יסוד מדינת הלאום לא מתאים לנו, אנחנו מתערבים, אנחנו דונים. אז תחשבו מה, אז אתם הולכים להצביע, נגיד אתם חושבים שאתם הולכים להצביע והנבחרי ציבור יחליטו לחוק יסוד הלאום, אנחנו הצבענו, באים בגץ ואומרים לא, לא, לא מעניין אותי הנבחרי ציבור, לא מעניין אותי שהלכתם להצביע, אנחנו נחליט מהם חוקי היסוד. לכן היום הזה הוא משמעותי לא רק להיום בבוקר,
זה יכול להשפיע על מדינת ישראל גם 10 שנים קדימה ו-20 שנה קדימה, כי זה העתיד של המדינה. והרגע שבג"ץ לקחו לעצמם את הזכות לבטל חוקים ואת הזכות לבטל חוקי יסוד, הוא בכלל, כן, הרי אולי לא יפסול את חוק יסוד הלאום, הוא רק יגיד, אני מותר לי לדון בהם, זה כבר למעשה הדמוקרטיה הישראלית. רגע, רגע, מה שעכשיו אתה אמרת, אני רוצה רגע שתסביר טוב יותר, כי אני לא הרגשתי שהבהרת את זה כמו שצריך. תסביר לי שוב, אם עכשיו למשל בג"ץ אומר, אני לא נוגע בחוק יסוד הלאום, אבל תיאורטית יש לי סמכות, זה בסדר? לא, זה לא בסדר, כי גם ב-95 בג"ץ לא פסל את החוק שהוא אז פסק עליו, אבל הוא אמר שמעכשיו יש לנו את הסמכות לפסול חוקים, אבל הפעם לא נתערב. וסביר להניח שזה מה שיקרה עכשיו, כלומר בג"ץ אולי לא יפסול את חוק יסוד הלאום, דרך אגב אולי הוא כן, הוא יתערב בחלק מהסעיפים, אבל הוא יגיד שמעכשיו והלאה, מי שמחליט בסוף על החוקים במדינת ישראל הם לא חברי הכנסת, אלה שופטי בית המשפט העליון. אז זה למעשה אחד הדברים הקריטיים פה, לכן לא רק שלבג"ץ לא היה סמכות לדון בזה, עצם הדיון פה הוא שערוריה, ואנחנו מצפים שעכשיו הנה, שאנחנו בעצם אתמול בלילה, אנחנו יוצאים לדרך למערכת בחירות נוספת, אנחנו רוצים שזה יהיה הנושא, מערכת המשפט, לאזן את בג"ץ, להחזיר את האיזונים למערכת המשפט, להעביר את חוק הפרדת הרשויות, לבטל את כל הסמכויות שבג"ץ לקח על עצמו ולהסדיר פעם אחת ולתמיד את הפרדת רשויות במדינת ישראל, כמה שקורה בשנים האחרונות שבג"ץ פוסל חוקים, מתערב במינויים, מתערב בסמכויות, והיועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות, זה דברים שאסור שיקרו, ואנחנו פה כדי להגיד את זה. אני אמשיך רגע ככה לעדכן את האנשים. מדהים, תודה רבה. אני רואה שצריכים אותך. הנה יש לנו פה, בוא חיים, אתה רוצה לדבר איתנו קצת? עמנואל, בוא רגע, שלא נפריע, בוא לפה. יש פה חבר'ה, תראו, סטודנטים למען הר הבית. בוא תגיד לנו למה באת לפה, למה היה חשוב לך לבוא לפה. אנחנו נמצאים פה בלייב של אם תרצו. דבר ראשון, חשוב לנו לחזק את אם תרצו על המאבק שלהם למען מדינה יהודית ודמוקרטית, כאן מדינת ישראל. ברור לנו שבג"ץ מכוון את כל הפסקים שלו לפי אידיאולוגיה ולא לפי ערכים דמוקרטיים או חוקים, הוא ישנה את כל החוקים, הוא תמיד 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 פוסק נגד זכותם של יהודים בהר הבית. אנחנו מאוד בנינו על חוק הלאום שיבהיר את זה שברור שמדינת הלאום של העם היהודי היא מדינת ישראל, וזה לא סתם מדינת לאום, זאת מדינה יהודית, מדינה יהודית ודמוקרטית. ואנחנו תספר לנו מה היה בפסיקות האחרונות של בג"ץ בנושא הר הבית. רק השבוע הייתה פסיקה נגד שלט שמפלה יהודים, שאוסר תפילה של יהודים בהר הבית, יש שלט קבוע. תן לנו רגע, מותר, מה המצב זה הר הבית היום? מותר, מי מתפלל שם, למי יש אישור, למי אסור? תן לנו רגע קצת לצופים. אז בהר הבית יש חוקים מאוד ברורים, אפשר לראות את זה בשלט. מה שאסתר חיות מאפשרת פה, למוסלמים להתפלל ויהודים היא אוסרת עליהם. וזה הכל על פי פסיקות בג"ץ. אז יהודים ייכנסו רק בשעות מסוימות, יאסרו עליהם להכניס את השמישי קדושה, יוציאו להם סידורים מהתיקים, יחסו עליהם שיש להם סידור בתיק, ואז יעקבו אותם שעות בעוד תיירים. ואז עותרים בעצם, אתם באים ועותרים לבג"ץ, כי אתם רוצים את השוויון פלוס מדינה יהודית, אתם רוצים זכות של העם היהודי לעלות להר הבית. אנחנו לא מבקשים שוויון, אנחנו מבקשים זכויות דמוקרטיות בסיסיות. הזכויות הדמוקרטיות הבסיסיות הן חופש תנועה וחופש פולחן בכל מדינה דמוקרטית, גם אם היא לא מדינה יהודית, על אחת כמה וכמה. אז ברור שהמדינה היהודית צריכה לתת מקום של כבוד במקום הקדוש ביותר לעם ישראל, היא צריכה לתת מקום של כבוד לעם היהודי ולאפשר ליהודים את זכות הפולחן הבסיסית, שלא לאפשר בכלל את זה שהמקום יעמוד שם בראש סדר העדיפויות. ובית המשפט בא וחוסם כל אפשרות של יהודים להתפלל, לנשום, להרים עלה, להרים אבן, ללכת ימינה או שמאלה. פשוט נחסם, כל עתירה לבג"ץ פשוט נחסם וזה רק כדי באמת לחדד, זה פשוט כי השופטים בבג"ץ הם פוליטיקאים בגלימה, יש להם, כן, הם אמרו את זה אהרון ברק על השופטת גביזון, יש להם אג'נדה, אז כן, יש לשופטי בג"ץ אג'נדה ברורה. האג'נדה שלהם היא אנטי יהודית ובסופו של דבר גם אנטי דמוקרטית, כי אם הם מתבססים על חוקי יסוד בפסילת חוקים, פה היום הם באים לדון בחוקי יסוד. עצם הדיון בחוקי יסוד הוא בושה וחרפה. אנחנו בסטודנטים למען הר הבית תומכים בכל פה במאבק הזה של אם תרצו, ואנחנו נלווה אותם ונתמוך בהם לאורך כל הדרך. שאפו לאם תרצו. יופי, תודה רבה לסטודנטים למען הר הבית, ארגון חשוב מאוד שמתעסק
מתעסק בחופש פולחן, לא רק פולחן, חופש זכויות אדם ליהודים בהר הבית. בעצם, כמו שהבחור מסטודנטים למען הר הבית סיפר, אין היום זכויות ליהודים בהר הבית, זכויות דמוקרטיות, כן, זכות להסתובב חופשי, כמובן שלא זכות להתפלל, מי שלא יודע, יש ליהודים רק מקום, שער אחד שבו הם יכולים להיכנס, רק בשעות מעטות ביום, ושהם מותרים בשביל זכויות האלמנטריות האלה להיכנס, לנוע, כן, חופש התנועה, בג"ץ זורק אותם מכל המדרגות. חבר'ה, אני רואה שקצת השיתופים ירדנו קצת, אז בואו נגביר עוד פעם חזרת השיתופים, בואו נרגיע להרבה צופים. שוב, אנחנו פה כדי להגיד שיש יש היום את הדיון על חוק יסוד הלאום. מי שלא ראה, אנחנו עשינו פה את המיצג מחאה הזאת, רפובליקת הבננות של בג"ץ, שופטי בג"ץ פה, הבאנו לפה בננות, כי בג"ץ הפך את מדינת ישראל לרפובליקת הבננות, ובעצם הוא דן פה בחוקים, חוק יסוד הלאום, למרות שאין לו חוק, אין לו סמכות לזה, הוא פשוט לקח על עצמו חוקים, הוא בעצם פועל כרגע בניגוד לחוק, כן, חייבים להגיד את זה, בג"ץ פועל בניגוד לחוק, ואם כמובן רשות אחרת הייתה עושה את זה, היינו שומעים על קץ הדמוקרטיה, אבל שבג"ץ פועל בניגוד לחוק, זה לכאורה עובר, אז צריך להבין את זה שבג"ץ היום פועל בניגוד לחוק, הוא דן בחוק יסוד הלאום, למרות שאין לו סמכות לזה, ועוד פעם, כמו שאמרנו קודם, גם אם הוא לא יבטל את החוק, עצם הדיון בחוק, ועצם זה שהוא לקח לעצמו סמכות לדון בחוק היסוד, זה בעצם הבעיה הגדולה, וזה אפילו, כמו שאמרנו, זה הידרדרות מאוד גדולה בדמוקרטיה של מדינת ישראל, המהלך הזה, ואנחנו מקווים מאוד שעכשיו בבחירות, מערכת הבחירות הקרובה, שבא עלינו לטובה, הנושא הזה של מערכת המשפט, של בג"ץ, של הפרקליטות, כל הנושאים האלה שראינו איך בשנה, שנתיים האחרונות, כי אנחנו רואים המינויים של היועץ המשפטי לממשלה, מתי הוא מאפשר מינוי של פרקליט מדינה, כן, שהשר אוחנה היה שר המשפטים, הוא לא אפשר מינוי של פרקליט מדינה, ועכשיו הוא מאשר אותו. וכמובן בג"ץ שדן ומבטל הריסות בתי מחבלים, הוא מבטל את חוק ההסדרה, הוא מבטל את חוק הפיקדון, שהיה בעצם תמריץ למשתננים לעזוב את ישראל, כל זה קורה, אז אנחנו רוצים שמערכת הבחירות הקרובה תעסוק במערכת המשפט, בהחזרת האיזונים, כי זה מה שחשוב לעתידה של מדינת ישראל, גם נושא כלכלה, גם נושא חברה, הם תמיד חשובים, אבל גם הנושא הזה הוא מאוד חשוב, וצריך לעמוד על ראש סדר העדיפויות. זהו, אז אנחנו פה מדווחים לכם. השידור, כן, בזכות פנייה שלנו, מי שלא שם לב, בזכות פנייה שלנו, שבוע שעבר לאסתר חיות, יש שידור ישיר של הדיון על חוק יסוד הלאום, אפשר לראות את זה בטח בכל מיני אתרי חדשות, אז זה בזכות פנייה שלנו, כי אמרנו שאם כבר יש את הדיון הזה, כלומר אנחנו מתנגדים לדיון הזה, אבל אם כבר יש את הדיון הזה, אז כמובן רק שנייה חבר'ה, תגיד, אני יכול לעשות איתך לייב לפייסבוק שלנו? בטח, אוקיי. שלום חבר הכנסת אריאל קלנר. שלום, שלום מתן, שלום לכל הצופים. תשמע, אני חייב לשאול אותך משהו. במידה רבה, כן, אתה עובד בשביל העם. אנחנו בחרנו אותך. למעשה, אנחנו באופן אישי בחרנו אותך כנבחר ציבור שתממש את הערכים שלנו, של העם. עכשיו, מה שקורה פה היום זה קצת הפוך, נכון? אתה יכול טיפה להסביר את זה, לראות איך אתה רואה את הדברים? אני יודע שדמוס קרטוס, דמוקרטיה, זה שלטון העם. זה שלטון של קליקה קטנה שמחליטה. איך אתה רואה את הדברים? אני רואה את הדברים ממש כך. יש פה קבוצה קטנה שהיום למעשה מבצעת פוטש. לא פחות מזה, פוטש כנגד החברה הישראלית, כנגד מדינת ישראל, הם באים ולוקחים את מדינת ישראל למקום של אוליגרכיה, של דיקטטורה, של מה שאתה לא רוצה, דמוקרטיה זה לא. גם לשיטתו של בג"ץ, גם לשיטתו העקומה, וגם לאמץ את התזה המעוותת שלו, עצם היכולת שלו לפסול חוקים, בגלל חוקי, בזכות החוקי יסוד, הוא מסתמך על חוקי יסוד. מה הוא אומר היום? אני דן בעצם חוקי היסוד, הוא לוקח כתר, שם לעצמו על הראש ואומר אני המלך, אני השליט היחיד כאן. זה אסור לנו לקבל, אנחנו לא יכולים להשלים עם הדבר הזה. הדבר היחיד שיש, מה שמייחד את החברה הדמוקרטית זה
החירות הפוליטית של אזרחיה לקבוע את עתידם באמצעות פתק בקלפי. את זה הם גוזלים מאיתנו היום, אין להם שום סמכות, הם רוצים להמשיך לקעקע את היותה של מדינת ישראל מדינה יהודית. השמאל תומך בהם אך ורק בגלל שהוא מקבל פה סעד לכל מה שהוא מבקש, ובאמצעות המקום הזה הוא שולט במדינה. אנחנו נאבק על זה ואנחנו נצח בזה. רגע, אבל אני רוצה לקשות אליך בעניין הזה, כי בסוף, אם חושבים על זה, הרי מפלגות השמאל גם הם נבחרי ציבור. מה, הם רוצים, אשכרה, אתה חושב, כאילו, הם אשכרה רוצים שהם יסרסו אותם? זה לא קצת הזוי, זה לא קצת אבסורד? הפוליטיזציה הזאת? העניין של השמאל זה בדיוק מהוות צביעות. יש להם חוסר, הם נמצאים בפחיתות בציבור בכלל, ומתוקף כך גם בכנסת, ומכלל שאין רוב לעמדות שלהם, והם מיעוט קטן ששולט אולי באקדמיה ובתקשורת, אבל מיעוט קטן, הם באים לכאן, הם נותנים ומעצינים את המקום הזה, גם חברי הכנסת מבטרים למעשה, עושים דלגיטימציה למקום שלהם, לבית הנבחרים. אני אמרתי להם את זה אתמול, מה אתם עושים? מה אתם עושים? אתם עושים דלגיטימציה למקום שלכם, לכם ולציבור בכלל, כדי לקדם את האג'נדה שלהם, כי במקום הזה הם מקלים את האג'נדה, שלהם באופן חלק. כאן זה המקום שבו קעקעים את יסודות מדינת ישראל כמדינה יהודית. הם עושים את זה פעם אחר פעם, במדיניות הגירה, בנושא של קשירת הידיים לכוחות הביטחון, פעם אחר פעם אחר פעם. אנחנו צריכים להיאבק על זה כדי שתהיה לנו מדינה גם יהודית, גם דמוקרטית, ואני אגיד לך עוד משהו, מדינה בכלל. נכון, יישר כוח, תודה רבה לך, חבר הכנסת אריאל קלנר, תודה לך. תודה. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה, אוקיי? אז משמרת המחאה התחילה לפני איזה שעה כבר, חצי שעה, אני יודע מה כמה זמן, ואנחנו נשאר פה, אוקיי? הנה תראו, זה בעצם מה שקורה היום בבגץ, אוקיי? רפובליקת הבננות של בגץ, מי היה מאמין? מי היה מאמין שמדינת ישראל, שהיא אמורה להיות דמוקרטיה לילה ולילה, תשתלט עליה קומץ קליקה? משפטית, נאורה בעיני עצמה, איזו בושה, פשוט בלתי יאומן, ולכן אנחנו פה. ואגב, כמובן שאני ממש מבקש מכל אחד לקחת חלק, אוקיי? לבוא, לקפוץ, לבוא, להגיד שלום, אנחנו נהיה פה הרי עד הצהריים, אוקיי? עם המיצג, ואני יודע שעוד אנשים בדרך, אבל תבואו גם אתם, כל מי שיכול שיבוא, לבוא, לחזק, לבוא ולומר, לבוא ולזעוק. אני גם יודע, שוב אני אומר את זה, אני יודע שזו תקופה של חוסר קשב ציבורי, כולם מדברים על מבצעי חיסון של קורונה, וכולם מדברים על משבר פוליטי מאוד מאוד חמור ועמוק, אבל מה שקורה פה היום בבגץ זה דבר דרמטי שאין בלתו, כי בסוף תקום ממשלה ובסוף ימצאו חיסון לקורונה וזה יהיה מאחורינו. אבל אם הזהות היהודית של מדינת ישראל תקועקה ולא תהיה זהות יהודית, אז זאת בחייה לדורות. זאת בחייה לדורות, ולכן אנחנו פה. במהפכה החוקתית שאתה ב-95, אנחנו לא ניתן לדבר הזה לבוא בשקט, שקט הוא רפש, ואנחנו לא ניתן לדבר הזה להתממש. מה שהכי גרוע, שגם הם מגיעים את זה. תודה רבה, תודה רבה. רוצה לדבר? כן, מי רוצה לדבר קצת? איתן, אני חייב לשאול אותך שאלה. כן. בוא. אפילו תזיקה יקרה. בוא תסביר לי משהו. אני אראה איתך טיפה לפסים אישיים, זה בסדר. כן, בוא נראה גם את המיצג. בוא. אני רוצה לראות איתך טיפה לפסים אישיים, אני מקווה שלא אהבתי אותך. אתה עולה חדש, נכון? אתה עולה חדש, שנים אתה בארץ, אבל עלית מאיפשהו, נכון? מאיפה עלית? מארצות הברית. עלית מארצות הברית. בארצות הברית, קודם כל שאלה, כי אני באמת לא יודע. בית המשפט העליון, the Supreme Court, מה שנקרא, כן? הם דנים כל הזמן, הם פוסלים חוקים כמו בישראל כל כך הרבה, ופוסלים חוקים בתוך החוקה האמריקאית? זה אבסורד, הם היו עושים את זה, היו מנסים... תוריד, כי לא רואים? הם היו מנסים לפסול, נגיד, את ה-First Amendment, Second Amendment, היה מרי אזרחי, לא אפילו חושבים על זה, זה דבר כזה אבסורד, שאני מספר לאנשים בחול מה קורה פה, הם עושים, אני לא מבין, אבל איך בית משפט העליון שלכם יכול לפסול משהו בחוקה? או חוק יסוד שלכם, הם לא מבינים. אני צריך להסביר להם מה היה, מה הפיכה חוקתית. הם לא מבינים, זה לא קורה במדינה. אתה אומר שאתה מדבר לחברים שלך בארצות הברית, חברים במשפחה בארצות הברית, עדיין שם, אתה מספר להם שבית המשפט העליון בישראל דן בחוקי יסוד של ישראל, שהם עצמם אומרים שזה חוקה, והם לא מאמינים לך. נכון, הם תמיד שואלים, אז לא מבין למה המשטרה נותנת להם לעשות את זה. כן, מסובך פוליטיקה, אבל הם לא אפילו מצליחים להבין את הרעיון שבגץ מאפשר את עצמה לעשות את זה. הם לא מבינים, הם לא קולטים אפילו את הרעיון.
כשאומרים, אתה אומר, כשאומרים חוצפה ישראלית, אין חוצפה יותר גדולה משופטים שחושבים שיש להם סמכות לדון בחוקי היסוד של מדינת ישראל. עכשיו עוד דבר שהם בוחרים שופטים בארצות הברית, זה משהו בטלוויזיה, כל העולם רואה מה שקורה. או שבוחרים שופטים, זה בדלת סגורה, אף אחד לא יודע מה שם, מי שם, מי בוחר, למה בוחרים את זה, וזה גם לא יודעים, שמספר להם את התהליך פה, מניעת שופטים, הם מבינים, הם אומרים, שנייה, אבל בארצות הברית, הם בוחרו עכשיו שופט לאימי קומי ברט, וכולם רואו בטלוויזיה את ההירינג שלה. רגע, אתה רוצה לומר לי שבארצות הברית מי שבוחר את השופטים לנבחרי הציבור זה הפוליטיקאים? זה הנשיא ממליץ, ואז הסנאט צריך לאשר. מדהים. מדהים? וכל העם יכול לצפות בכל הדיונים. באיזה מדינה? בצפון קוריאה? בארצות הברית, בדמוקרטיה הכי גדולה בעולם הזה, כן, בוחרים, מי שבוחר את השופטים זה נבחרי העם. פשוט לא יאמן. ופה זה קליקה שאף אחד לא יכול לשלוט בה. פשוט לא יאמן. תגיד לי, זה קצת מפחיד אותך מה שקורה פה? זה מאכזב אותך? זה צריך להפחיד את כל אחד. מי שחושב את זה, דבר בסיסי כמו ההפרדה בין רשויות, זה חייב להפחיד את כל אחד שמאמין בדמוקרטיה. איתן, תודה רבה לך, כפרה עליך. תודה רבה, שכוח. טוב, אז כמו שאתם רואים, כן, חבר'ה בארצות הברית לא מאמינים בכלל איזה הזיה זאת. טוב, אני חושב שנראה לי שאני אעצור כרגע את טיפת הלייב, נעשה הפסקה. אז תבואו לפה, תבואו למשמרת מחאה. רוצה קצת לדבר? לספר לנו מה אנחנו עושים פה? יאללה, מי מתנדב להיות ראשון? ראשונה. למה את עצבנית? מה קרה? אני יכול להבין האמת. טוב, אז עוזר, יאללה, בוא. מה שלוחה? מעולה. מה השם? יפים. תגיד לי, מה אתה עושה פה? רק בוא תעמוד פה, אני אראה את המיצג. כן. אני באתי למחות כנגד הרעיון בכלל לדון על חוק הלאום, שהבית המשפט דן על זה במדינה יהודית ולא מתבייש. תגיד לי, אני יכול לשאול אותך שאלה קצת מעליבה, אולי זה? אני מזהה טיפה מבטא בדיבור שלך. מה פתאום? לא? אני מיוגוסלביה. מיוגוסלביה. מאיפה אתה? במקור איפה נולדת? במקור אני יוצא מדינות אסלאם. אני נולדתי בקזחסטן. וואו. ויש דמוקרטיה תוססת וחופשית בקזחסטן? בקזחסטן יש דמוקרטיה פחות או יותר כמו אצלנו. תגיד לי, וכשאתה רואה איך השופטים מתנהלים פה ופוגעים ברצון העם ופוגעים בנבחרי הציבור שלנו ודנים בחוקי יסוד, האם זה מפחיד אותך שאנחנו נהיה כמו מדינות באזור שאתה הגעת ממנו? אתה חושב שזה יכול לפגוע בעתידה של ישראל? מפחיד אותי יותר שאנחנו מתחילים להידמות דווקא למדינות מתקדמות כמו אירופה וארצות הברית, ששם בית המשפט הפך להיות מזמן חותמת גומי של שמאל הרדיקלי. ואני שמעתי את השיחה שלכם לגבי ארצות הברית. בארצות הברית אנחנו נמצאים עכשיו באמת בצומת מאוד מאוד מסוכנת. צומת שבעצם בית המשפט יכול להפוך שמה, במידה וביידן אכן יזכה, שאנחנו לא מאמינים בזה ומתפללים שזה לא יקרה, אבל זה בדיוק מה שיקרה. זאת אומרת, בארצות הברית יש חשש שבית משפט שלהם יהפוך להיות בית משפט ישראלי. כי הם מתכוונים להוסיף שם שישה שופטים דמוקרטיים, וכפי שידוע, שופטים דמוקרטיים הם שופטים לא לפי חוקה, אלא לפי המצפון. כן, כן, לפי השקפת העולם. לפי השקפת העולם, כן. ואני לא יכולתי להישאר בבית, אני חושב שכל בר דת חייב להיות פה, נכון. וקצת מצייר אותי שאנחנו סך הכל פה כמה עשרות. כן, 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 רק ההתחלה, אל תדאג, אני מקווה שבאמת יגיעו עוד ועוד אנשים. כן. חלום שלי, שאנחנו באמת נקיים הפגנה גדולה לתמיכה של עם אמריקאי הפטריוטי בשישי לינואר, כי בשישי לינואר מתוכננת להיות הפגנת ענק בוושינגטון, ואני חושב שאנחנו חייבים גם לתמוך ב... האחים הקטנים שלנו. יאללה, סקל למצוות, תודה רבה. אז קודם כל, חברים, שוב, אני מזכיר איפה אנחנו נמצאים הרי, למי שהצטרף בזמן האחרון,
מדינת ישראל היא מדינה יהודית, היא מדינת הלאום של העם היהודי, היא תמיד תהיה כזה וכזאת בעזרת השם, ואם היא לא תהיה יהודית, היא גם לא תהיה דמוקרטית, והיא לא תהיה מדינה בכלל, ולכן אנחנו נמצאים כאן, ולכן אנחנו באים לפה לזעוק, ולכן אנחנו באים ואומרים חד משמעית, שלבגץ אין סמכות לדון בחוק יסוד הלאום, לסניף הזה של מרץ, אנחנו לא מוכנים שהדבר הזה יעבור בשתיקה, ב-1995 זה עבר בשתיקה עם פסק דין המזרחי, שבו אהרון ברק וחבר מירב החליטו שיש להם את, את הזכות, כן, את הסמכות לפסול חוקים על בסיס חוקי יסוד, זאת שערוריה שאין כדוגמתה, אבל עכשיו הם הגדילו לעשות, והם אומרים, לא, אנחנו גם, יש לנו את הסמכות לדון בחוקי יסוד, שזה דבר הזוי, זה בושה וחרפה. אז קודם כל, אגב, גם כל הכבוד לחבר'ה מסטודנטים למען הר הבית שגם הגיעו, גם כמובן בהר הבית אנחנו רואים את הפגיעה בזכויות האדם ובדמוקרטיה הישראלית, כי צריך לזכור, אגב, חשוב גם לבוא ולומר שבהר הבית הזכות היא זכות היסטורית, היא זכות לאומית שאסור לוותר עליה, אבל גם ברמה הדמוקרטית ברור שיש לנו זכות, אבל בגץ הוא צבוע, הוא רפובליקת בננות. תשאלת אם הוא רוצה לבוא לדבר. וזהו, אז באמת מאוד מאוד מדאיג, אני רואה פה את אבי דיכטר, שגם היה, הגיע לדיון, מאוד מאוד חשוב, נראה אם הוא גם רוצה ככה לדבר איתנו, אז זהו, באמת מאוד מאוד מתסכל, אני אומר לכם, מאוד מאוד מתסכל, שבגץ חושב שיש לו את הסמכות לבוא ולפסול חוקים, רק שנייה. מה? לא, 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 סיבה, בבקשה. בוא נדבר. מתן, מה נשמע? אני גם לא חושב ש... אני לא חושב שבגץ לא יהיה בעם, ולא חושב אבל אבי, אבי, ישראל מדינת הלאום של העם היהודי זה חוק יסוד, היום בגץ דן בחוקיות של חוק יסוד, אתה לא חושב שזה אבסורד? אני חושב שהיה ראוי שמזכירות הכנסת תדחה את העתירות על הסף פה, עוד במפתן בית המשפט העליון, ולא התכנסו 11 שופטים לדיון בחוק יסוד שהכנסת חוקקה, חוק יסוד שיש כאלה שמגדירים אותו כחוק היסוד החשוב ביותר מבין 13 חוקי היסוד. באופן אישי עבדתי עליו 8 שנים, הרבה מאוד דיסאינפורמציה רצה סביב חוק היסוד הזה, דיסאינפורמציה של אנשים שבכוונת מכוון. אגב, גם ערבים, גם מתוך העדה הדרוזית, ויש גם כמה יהודים שעוסקים בזה. החוק עבר ברוב של 62 חברי כנסת. צריך להבין שחלק מחברי הכנסת שהצביעו נגד היו חתומים על נוסחים של הצעת החוק, כולל חבר כנסת דרוזי. ללמדכם שתגיד לי באיזה מפלגה אתה, אני אגיד לך מה תצביע על חוק יסוד ערכי בסדר גודל כזה, במקום לתת להם חופש הצבעה, הם פשוט עשו את מה שעשו, אבל למרות הכל 62 חברי כנסת הצביעו בעד. ללא ספק כל המון ככל שדי, ובכנסת יש לזה משקל רב מאוד, היה אפשר להעביר את זה ברוב הרבה יותר זעום. אני מזכיר עם שחוק יסוד כבוד אדם וחירותו עבר 30 ומשהו מול 20 ומשהו, לכן הדרישה להעביר את זה ברוב של למעלה מ-61 באמת עשתה את שלה, ולכן טועה בית המשפט העליון בזה שהוא מכנס היום דיון על העתירות, אבל אנחנו לא יכולים לקחת מבית המשפט העליון את הסמכות שלו להחליט לבד. הכנסת יש לה גם אחריות וגם סמכות לחוקק חוקי יסוד. החוק הזה אגב הוא לוקח את מגילת העצמאות, ששם מוגדר בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל, ומנסח אותו במילים של חוקים או של חוק, חוק יסוד במקרה הזה, ישראל מדינת הלאום של העם היהודי. נקודה נוספת מאוד משמעותית, החוק הזה משדרג את חוק השבות שנחקק בישראל ב-1950 ומשדרג אותו למעמד של חוק יסוד, וזה כדי למנוע, לבלום ולדכא כל פנטזיה של מי מהמגזר הערבי בארץ או במדינה אחרת להביא לכאן בחק אל-עודה, בזכות השיבה, את פלסטינים מהרשות הפלסטינית או ממדינות שכנות אחרות, סוריה, לבנון וכו', להביא אותם לישראל במקביל למה שאנחנו עושים בחוק השבות.
זה לא יקרה, זו בדיוק מהות החוק הזה, חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. הרבה פולקלור יש סביב החוק הזה, כולל ביטול השפה הערבית, זה פשוט רשעות והטעיית האנשים, לא במקרה. החוק הזה לא פוגע כהוא זה במעמדה של השפה הערבית, ולשים שלייקס על שלייקס על שלייקס, נקבע, הוספתי סעיף שקובע שם שמעמדה של השפה הערבית לא ייפגע ביחס למעמדה ערב החלת החוק. הסעיף הטריוויאלי הוא שעברית היא שפת המדינה. אני חושב שאם תלכו לכל כיתה א' בישראל, בין ביישוב דרוזי, בין יישוב ערבי, ביישוב יהודי או ביישוב צ'רקסי או בכל יישוב אחר, תשאלו ילדים בכיתה א' מהי שפת המדינה, כל אחד יכתוב שפת המדינה העברית. כתבנו את זה בחוק יסוד. לפעמים האמת הפשוטה היא האמת הכי חזקה. לסיכום אני אומר לכם, חוק יסוד הלאום הוא יצוק מבטון, איש לא יוכל לנתץ אותו, גם לא בית המשפט העליון, ואני משוכנע ש11 שופטים מבינים את זה. אני ראיתי הבוקר יושב ראש הכנסת יריב לוין כתב מכתב ברוח זו לנשיאת בית המשפט העליון. אני חושב שהמכתב הזה הוא נכון מאוד, הוא מבטא את מה שחושבים בכנסת, בוודאי רוב רובם של חברי הכנסת. ולכן אני מקווה מאוד שכל מי שמרגיש נפגע ילך קודם כל לקרוא את החוק, ואז רובם יבינו שהחוק הזה לא פוגע בשום זכות של איזשהו אזרח בישראל, יהודי או לא יהודי, דרוזי, ערבי או כל אחד אחר, אבל הוא מקבע את העובדה שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, נקודה. טוב, מה אני אגיד לכם חברים? חסם, רוצה קצת את הלייב? אני אעביר טיפה את הלייב לחסם. טוב חברים, תודה רבה לכל מי שצפה עד עכשיו, תודה רבה למי ששיתף. אנחנו נמשיך להראות לכם דברים בהמשך, אם יהיה מה להשיג לכם. עוד פעם, אנחנו בבית המשפט העליון היום בבוקר, הדיון לא נגמר, הדיון מתקיים, אנחנו פה באנו למשמרת מחאה עם מיצג מחאה שאומר שפות רפובליקה דה בננות של בגאט, שבגאט לקחו על עצמם סמכויות לא שלהם בעצם בצורה לא חוקית, לא חוקית. בגאט דן בחוק יסוד כמו שהוא דן בצורה לא חוקית ומבטל חוקים. אז אנחנו באנו היום להגיד את זה, וחשוב מאוד שאתם הצופים בבית תשתפו ותגידו לאנשים שעצם הדיון של בגאט בחוק יסוד הלאום הוא לא חוקי, אין להם סמכות, אין חוק שאומר שמותר להם לעשות את זה, וכמו כל רשות במדינה, כל עוד לא נאמר בחוק שמותר להם, אז הם לא עושים את זה, אסור להם לעשות את זה, ולכן זה הדיון היום הוא לא חוקי וללא סמכות. ואנחנו פה כדי להגיד את זה ולהזכיר את זה, ואנחנו מאוד רוצים ומקווים שבמערכת הבחירות הקרובה ובממשלה הבאה והכנסת הבאה בעצם זה יהיה הנושא מספר אחד. אז כן, מאזנים את בגאט, להחזיר את האיזון למערכת המשפט שלנו, כל כך חשוב להחזיר את האמון בשופטי בית המשפט העליון. אתמול פרסמנו סקר שהראה שרק 6% מהעם יש להם אמון מלא בבית המשפט העליון. ראינו איך רוב הציבור מתנגד לדיון היום של בגאץ, רוב הציבור מתנגד לעתירות, רוב הציבור כמובן מתנגד לזה שבגאץ מבטל החלטות להרוס בתי מחבלים, רוב הציבור התנגד להחלטה של בגאץ להפוך את הפסיקה, את ההחלטה של ועדת הבחירות של הכנסת לא לאפשר את ההתמודדות של יזבק תומכת הטרור לכנסת. כלומר רוב הציבור לא תומך בהחלטות האחרונות של מערכת המשפט, של בית המשפט העליון, ולכן הוא דורש איזון של בגאט, החזרת האיזון בין הרשויות. חשוב מאוד שגם כל אחד פה יעביר את זה הלאה, יקרא קצת ויבין שבאמת לבגאט אין סמכות לדון בחוקים בכלל. כן, גם זה גניבה, גם זה הפיכה חוקתית מה שנקרא ב-1995, ועכשיו בעצם ההפיכה החוקתית השנייה, כי עכשיו לא רק שהם אומרים שבגאט
יכול לבטל, השופטים אומרים שבג"ץ יכול לבטל חוקים, הם גם אומרים שבג"ץ עכשיו יכול להגיד על סמך איזה חוקים הוא מבטל. כלומר, ב-95 בג"ץ אמר, אנחנו חוקי היסוד נותנים לנו את האפשרות לבטל חוקים, ועכשיו בג"ץ קובע, אנחנו גם נחליט מה הם חוקי היסוד, ולכן זה בצורה לא חוקית, אף אחד לא נתן להם את המסבכות הזאת, ותודה רבה לכל מי שצופה ומשתף, זה הדברים החשובים שצריכים להגיד, ומי שלא שמע, אנחנו פתחנו אתר שקוראים לו עקרת השופט, ובעצם יש שם מידע על כל שופט, אתם יכולים לכתוב עכשיו בגוגל עקרת השופט, מי שנכנס כבר, דרך אגב לאתר, אתם יכולים לכתוב בתגובות איזה יופי של אתר, או כל הכבוד, נשמח לשמוע מי נכנס כבר לעקרת השופט, יש דרך אגב עשרות אלפי כניסות רק ב-24 שעות האחרונות שהאתר באוויר, ובעצם באתר יש את כל המידע על השופטים, כי בעצם שברגע שהשופטים הפכו לפוליטיקאים בגלימה, ולוקחים בעצם ההחלטות שלהם הן פוליטיות, כמו שמני מזוז בכל הדיונים שהוא היה על הריסות בתי מחבלים, בכולם ללא יוצא מן הכלל, הוא החליט שאין להרוס את בית המחבל. דיונים, כלומר, על כל מיני סוגים של מחבלים, כל מיני סוגים של פיגועים, מני מזוז, כל פעם שזה היה המשפט שלו, הוא החליט שאסור להרוס את בית המחבלים, ולכן זה היה חשוב כל כך להעלות אתר שמרכז את כל המידע על השופטים, כל הפסקי דין הבעייתיים על כל שופטי בג"ץ, אז פשוט תכתבו עקרת השופט בגוגל, תחפשו את הקישור שלנו, ויאללה, וכל מי שרוצה ויכול, גם מאוד חשוב, תתרמו, כל הפעילויות שלנו, כמובן, זה התקציב שלנו של אם תרצו, אז כל תרומה תיכנסו לאתר של אם תרצו, תכתבו תרומה לאם תרצו, תרמו לנו, זה עוזר לפעילות של התנועה, תודה רבה לכולם. אנחנו כרגע נסיים פה את הלייב, אם יהיה עוד עדכונים אנחנו נמשיך לשדר. תודה רבה לכולם.